שלום לכולם, וברוכים הבאים לעוד סיקור של דיבי מייקר. היום נעבור על רשימה קצרה של עובדות שאולי יצילו לכם את החיים יום אחד. חוק מספר 1, אל תאכלו את הבשר של לופי. חוק מספר 2, בשביל להימנע מטבילה בשמן רותח, אל תבקשו הלוואה מנמרי. חוק מספר 3, תנו לזורו GPS במתנה ליום הולדת שלו. חוק מספר 4, אל תאמינו לאוסו. חוק מספר 5, אל תבקשו משנקס למחוא כפיים. חוק מספר 6, אל תבקשו מקרוקודיל למחוא כפיים. חוק מספר 7, אל תבקשו מקירוס לדלג. חוק מספר 8, אל תבקשו מאוקוג'י לדלג. חוק מספר 9, אל תבנו על התוכניות שלא עם לופי מעורב בעניין. חוק מספר 10, אל תסמכו על בריתות פיראטים. חוק מספר 11, אל תסמכו יותר מדי על מגן העלילה או שתגמרו כמו אייס. חוק מספר 12, אל תסמכו יותר מדי על מגן העלילה או שתגמרו כמו סאבו. חוק מספר 13, אל תוכנו פריסטן או שתגמרו כמוהו. חוק מספר 14, אל תבקשו מסנג'י לשמור לכם על המצית. חוק מספר 15, אל תיתנו לסנג'י לשמור לכם על קופסת הסיגריות. רגע לפני שממשיכים למספר 16, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים בסגנון הזה. חוק מספר 16, אם שופר מביא לכם פטריה, אל תאכלו אותה. חוק מספר 17, אם אתם רואים דמות מוזרה מהרגיל, הוא אויב או דמות חדשה. חוק מספר 18, אם אתם האויב ואתם רואים את ברוק, שתדעו שכבר נחתכתם. חוק מספר 19, אם זורו מחייך, תברחו. חוק מספר 20, אם לופי לא מחייך, תברחו. חוק מספר 21, בכל פעם שהאויב מת, תהיו בטוחים שהוא יופיע שוב בהמשך העלילה. חוק מספר 22, בכל פעם שהגיבור מת, תהיו בטוחים שהוא לא עומד להופיע שוב במהלך הסדרה. חוק מספר 23, אם הביטחון שלכם תלוי בנמי, שתדעו שהיא זורקת אתכם לכלבים. חוק מספר 24, אם האויב שלכם נראה חסר תקווה בקרב, תיזהרו מפלשבקים עצובים. חוק מספר 25, אם המצב שלכם נראה חסר תקווה, פשוט תיזכרו בעבר שלכם. חוק מספר 26, סבתא נמצאת ממש צעד אחד לפני שהיא תגיע לפה שלי, אז אם אתם לא רוצים שהיא תאכל בחיים, תעשו לייק וסאב. ונתראה בסרטון הבא, ביי ביי.